פרשיות תזריע המצורע. בסוף הפרשה הקודמת כתוב להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. ומיד הפרשה פותחת, דבר אל בני ישראל, אמור אישה כי תזריע וילדה זכר. לכן, ואמרנו את זה בשנים שעברו, אבל יש לי תוספת מעניינת השנה. ידוע הפירוש של הגאון מווילנה, שהגאון מביא את הגמרא במסכת יומא. הגמרא מספרת על אמא של רבי יוחנן, שהייתה מעוברת, וביום הכיפורים הריחה איזה ריח של אוכל, והתאבתה לדבר מאכל. אז באו לפני רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, אז אמר להם, לכו ותלחשו לה באוזן, יום הכיפורים היום. הלכו לחשו לה, והיא מרגיעה. לא רצתה לאכול. נולד רבי יוחנן. אז קרא עליו רבי את הפסוק, בטרם יצורך בבטן, ידעתיך. עוד לפני שאתה נולדת, כבר ידעתי שאתה שומע, קולט, היום יום כיפור, יום קדוש. המחרה מספרת על מקרה אחר, שמישהו, העוברה הריחה ביום הכיפורים, באו לפני רבי יוחנן, אמר להם, לכו תלחשו לה. ואז הלכו לחשו לה, היא לא שמה, לא קיבלה את הלחש הזה, והגמרא אומרת, היו צריכים לתת לה לאכול, זה חולה שיש בו סכנה, אחלה, יצא ממנה שבתה יציר פרה. הוא היה, הגמרא אומרת, עוצר פירות, ואחר כך מפקיע את השער. הגמרא אומרת, גם בבבא בתרא הגמרא מביאה את זה, וגם ביומה היה רשע גדול. אז רבי יוחנן קרא עליו את הפסוק, זורו רשעים מרחם. שהוא כבר בבטן אמו, כבר היה רשע גדול. אז הגאון מווילנה אמר, רמז את הפסוק, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, אתה רוצה להבדיל בין אחד שהוא טמא ובין אחד שהוא טהור, ובין החיה הנאכלת, חיה בלשון המשנה זה יולדת, בין החיה הנאכלת, שהיא אוכלת, ובין החיה אשר לא תאכל, שהיא לא רוצה לאכול, כי היא נזכרת שיום הכיפורים היום, אז תדע מה יהיה, דבר על בני ישראל, אישה כי תזריע, וילדה זכר, אז יהיה בן, ותראה מה ההבדל של הבן, זה יהיה להבדיל בין הטמא ובין הטהור. הרב עובדיה באחת הדרשות שלו, אז הוא אמר את הפירוש הזה של הגאון מווילנה, וכנראה אז עוד לא היה מצלמות, אז היו שואלים אותו שאלות באמצע. אז הוא אחד מהאנשים שמה, אחד מהאנשים ששמע את הפירוש הזה של הרב, אז הוא אמר לרב עובדיה, הרב, אומרים שגם אמא של הרב, הרב עובדיה הרי הוא נולד בי"ב תשרי, יומיים אחרי יום הכיפורים. אז אמרו לו, מישהו מהשיעור אמר, הרב, אומרים שגם אמא של הרב הריחה ביום הכיפורים ורצתה לאכול, ובאו ולחשו לה יום הכיפורים היום, והיא נרגעה. זה נכון? אז הרב ככה חייך, אמר, כן, זה נכון. ואמר, רמז לזה, בסוף פרשת שמיני, פה משום מה בחומשים אני לא רואה את זה, אבל יש חומשים שכתוב בסוף הפרשה, בכל פרשה, בסוף הפרשה כתוב כמה פסוקים וכתוב סימן. בסוף פרשת שמיני, בסוף פרשת שמיני כתוב צד י' פסוקים, עובדיה סימן, עובדיה בליבב. אז הוא כאילו חייך על עצמו, יש עובדיה סימן, יש הבדל, הנה אסמכת על הפירוש הזה של הגאון מווילנה. יש עוד פירוש דומה ברעיון הזה. הגמרא אומרת שרבי אלעזר בנו של רבי שמעון. אז הגמרא מביאה שחכמי ישראל היה להם מחלוקת בדבר מסוים, שרבי אלעזר בנו של רבי שמעון אמר, קוצים אני מחלה מן הכרם. הוא היה מגלה למלך, איזה תחבולה מסוימת, הוא היה מגלה לו איך לתפוס את הגנבים. והחכמים לא הסכימו איתם, אמרו לו, יבוא בעל הכרם ויחלה את הקוצים שלו. מה, זה לא תפקיד שלך. אבל רבי אלעזר ככה הבין. אז הגמרא מספרת שהביאו לפני רבי אלעזר 60 מראות דם, 60 סוגי מראות שהוא צריך לפסוק. אם זה דם טמא או דם טהור, ורבי אלעזר פסק בכולם להתיר. אז החכמים התפלו עליו, אמרו, איך יכול להיות? 60 מראות הראו לך, מה? כולם טהור? לא ייתכן שיהיה לך אחד אפילו ספק שאלה? אמר להם, אם הלכה כמותי, אז תראו שכל הנשים פה ילדו בנים, בנים זכרים. הגמרא אומרת, וככה היה, כי דבריו, כולם נולדו ילדים, נולדו בנים, וקראו להם אלעזר, על שמו של רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון. אז הוא אומר, גם להבדיל בין הטמא ובין הטהור, אתה יודע איך מבדילים בין הטמא ובין הטהור? באמת, איך יהיה לנו הסימן להבדיל אם רבי אלעזר פסק טוב או לא? שקי תזריע וילדה זכר, הנה תראה שבסופו של דבר כולם נולדו בנים. בתחילת הפרשה כתוב, ואם נקבה תלד,
ואת המאה שבועיים כנידתה. בהתחלה, אז כתוב, ילדה זכר את המאה שבעת ימים, ושלושים ומשלושת אם תשב בדמי טהורה, ואם נקבה תלד, אז את המאה שבועיים כנידתה. אחר כך, ובמלות ימי טהורה, איך כתוב, ובמלות ימי טהורה, לבן או לבת. לא מבין. בהתחלה אתה פתחת ילדה זכר, ואם נקבה תלד ואת המאה שבועיים כנידתה. אחר כך אתה אומר, במלות ימי טהורה, לבן או לבת. תגיד גם פה, ואם במלות ימי טהורה, לזכר או לנקבה. למה אתה בהתחלה פתחת עם זכר ונקבה, ופה אתה אומר, לבן או לבת. אומר המשך חוכמה, פירוש נפלא. אומר בהתחלה, מהי ילדה? ילדה זכר, ילדה נקבה, אני יכול לקרוא לזה בן, יכול לקרוא לזה בת, איך אני אקרא לזה בן? הרי כל 30 יום הוא בספק נפל. כל 30 יום עדיין יכול להיות שהוא לא יחיה. אז אם הוא לא יחיה, הוא לא בן. הוא לא ממשיך את השושלת, את המשך הקיום. הוא נולד פה איזה משהו בצורה של זכר ובצורה של נקבה. אז לכן, בתחילת הפרשה אני אומר, היא ילדה זכר, ילדה נקבה, עדיין לא עברו 30 יום, לא יודע איך זה, מה היא, המשיך או לא ימשיך, לא יודע, אבל זה זכר ונקבה. אבל הוא במלות ימי טהורה, כבר עברו 30 יום. אז אם עברו 30 יום, אז זה כבר לבן או לבת, אז שם כבר אין, שם זה כבר בן או בת. זו תורת היולדת. ומיד, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון למור, אדם כי יהיה בעור בשרו, שאת או ספחת או בערת, והיה בעור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. שתי שאלות יש כאן. שאלה ראשונה, למה התייחד הדיבור לאהרון הכהן גם? יש פרשיות מיוחדות בתורה, לא בכל פרשה יש את זה. ברוב ככל הפרשיות, אתם בטח שמתם לב, וידבר השם אל משה למור. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. משה קיבל והעביר. יש אבל כמה וכמה פרשיות בודדות שיש, הפרשה נאמרה למשה ולאהרון. ידבר השם אל משה ואל אהרון. כאן זו אחת הפרשיות שגם נאמרה למשה ולאהרון. זה אומר דרשני. למה זה נאמר גם לאהרון? ודבר שני, כתוב והובא אל אהרון הכהן. מה העניין שיובא אל אהרון הכהן? מה המשנה אומרת במסכת נגעים? שאם יש כהן עם הארץ והוא לא ידע לפסוק הלכות, אז יבוא תלמיד חכם ישראל, יגיד לו לכהן, זה נגע טהור, זה נגע טמא, ועל פיו יישק כל דבר. מה שהוא יגיד, הכהן יגיד טמא, יגיד טהור, ובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. זה הכל תלוי באהרון הכהן, תלוי בדיבור של הכהן. מה העניין שזה נתפס פה דווקא על הכהן? ראיתי היום פירוש נפלא. יש במדרש בפרשת נשא, כתוב שם וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זר. אז המדרש אומר, למה באה צרעת לעם ישראל? מאיפה באה להם הצרעת? הרי צרעת זה משהו שהוא לא טבעי, זה לא משהו שהוא בשגרה, זה משהו שהוא, אז למה באה להם הצרעת? אומר המדרש, לפי אמורה אחד, כיוון שעם ישראל חטאו בעגל, ושם בעגל נאמר וירא אהרון כי פרוע, וירא אהרון את העם כי פרוע, הוא כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם כי פרוע, ועל המצורע נאמר שראשו יהיה פרוע, פרוע פרוע, הנגעים האלו באו להם כתוצאה מחטא העגל. זאת אומרת, זה טומאה כזאת שירדה לעולם בחטא העגל, ובשביל זה הם קיבלו את הצלקת הזאת. עכשיו, היו כאלה עלולים לחשוב, מי גרם את חטא העגל? חלילה לחשוב על אהרון הכהן, שהאהרון גרם על ידו חטא העגל. אז לזיכרון, תמיד אנחנו נזכור, בגלל מי ירדה הצרעת הזאת לעולם? בגלל אהרון הכהן, בגלל אהרון הכהן. ובאמת, כל מה שאהרון עשה את זה, זה כדי להציל את עם ישראל. אהרון הכוונה שלו הייתה לטובה. הוא רצה לעכב אותם, בזבז להם את הזמן, לבינתיים ירדו עם השגעונות שלהם, ובין כך ובין כך משה רבנו יגיע. כדי שעם ישראל לא יעיזו לחשוב על כזה דבר, על קדושתו של אהרון, אז באה התורה ואמרה, וידבר השם אל משה ואל אהרון למור. כמו שמשה הוא היחיד מעם ישראל, שאין לו איזה אבק, פירור של אבק מהחטא הזה של חטא העגל, כי הוא היה למעלה, התורה השוותה את משה ואת אהרון. תדע לך, בחטא העגל אהרון נקי מכל דבר. והראיה, שאת פרשת הנגעים שהיא באה בגלל חטא העגל, אז אני נותן לאהרון הכהן גם כן, והפסק של הנגע הצרעת יהיה על פי הדיבור של אהרון הכהן. רק אותו אחד שרצה לדבר לשון הרע, וזה שמדבר לשון הרע, אז הוא תמיד
הפה שלו הולך ומדבר גדולות, והוא רוצה להפריד בן אדם לחברו, תבוא אל אהרון הכהן שמידתו אוהב שלום ורודף שלום, ותראה כמה המידה שלו, איך להשתמש עם הפה. תראה איך אדם יכול להשתמש עם הפה, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, זה לא נאמר. אומרים שלפום צערה אגרה. לפום, הפה, גם הצער וגם השכר. גם צערה וגם האגרה. אדם בפה שלא יכול גם לפה וגם לפה. היום, היה יום השואה והגבורה. בואו תשמעו מה זה גבורה, מה זה גבורה אמיתית. לא יודע מי המציא את השם הזה, השם היפה, השואה והגבורה, אבל תשמעו מה זה גבורה אמיתית של יהודי שיודע לשמור על הפה שלו. תשמעו. באחד ממחנות העבודה, בזמן השואה, עם מה שמה וזכרם הנאצים, כל אחד, כל פעם ששומעים על התעלולים וה... ההתאכזרות שהם היו מתאכזרים, שם ירחם, באחד ממחנות העבודה, אז היה להם שם איזה מנהג כזה, לא יודע איך לקרוא לזה, היה מגיע כל ערב, אחרי שכל היהודים היו נכנסים למחנה, היו אוספים את כולם, היה נכנס חייל נאצי, היה אומר שם, ואותו אחד היה צריך לבוא, אותו אחד שהוא קרא בשמו, הוא היה יוצא החוצה, אחרי כמה שניות, דקה וחצי לכל היותר, היו שומעים יריעה, והיו מבינים שהבן אדם נפח את נשמתו, עלה לישיבה של מעלה. ככה, אלה הם חיות אדם. והיא היום, ערב אחד, נכנס הנאצי הארורה, הוא נכנס למחנה, נכנס ל... ואמר שם של מישהו. קרא לו בשם. אותו יהודי, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. הוא ידע שזה מה שמחכה לו עכשיו, שעוד דקה וחצי לכל היותר הוא כבר עובר לעולם ההוא. אז הוא רצה להציל את עצמו. עכשיו, הנאצי לא מכיר אותו בשם. אז הוא הצביע על חבר שלו, אומר לו, נו, קראו לך, למה אתה לא בא? תלך. עכשיו, הוא יודע שהוא רוצה להרג אותו. הוא יכל להגיד, זה לא אני, זה אתה. באצילות נפש, בגבורה מעין כמוה, הוא שתק. הוא קם והלך אחרי החייל. בדרך הוא אמר וידוי, והוא יודע, זה בזכותו, במרכאות. והלך אחרי החייל, והחייל מסתכל עליו, דרך את הנשק, הוא קרא, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והיריעה בו ששם היא לבוא. החייל הוריד את הנשק, והחייל אומר לו, היום לשם שינוי החלטתי לא להרוג אותך. אני כבר אסתדר לבד. שחכה פה. הוא מספר שהחייל נכנס פנימה, והתחיל להשתולל שם עם הנשק שלו. ומתוך המחנה הזה הוא אומר, אני היחיד שנשארתי לפלטה, עלה לארץ ישראל והקים פה משפחה. ראה בנים ונכדים. היהודי הזה נפטר בגיל 96. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. כמה זה גימטריה פיו? 96. היהודי הזה שמר על הפה שלו, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, מה באמת גרם, אבל תראה מה, גם אם היהודי הזה היה עולה והיה נהרג מיד אחרי דקה, זה פשוט שהוא היה קונה את עולמו, שהוא עמד בגבורה כזאת ולא רצה להאשים, הסכים למסור את נפשו בשביל להציל את חבר שלו, זה פשוט ככה, זה גבורה של יהודי שיודע לשמור על, יודע לשמור על הפה שלו, הוא רצה להרוג אותו. שאמר והקדוש ברוך הוא מחשב חשבונות, אנחנו יודעים מה החשבונות. זאת תהיה תורת המצורע ביום תארתו. מצורע מוציא שם רע. הסבא מכלם היה אומר, שכשרואים, עומדים ליד, אני זוכר שבאחת הלידות, שאחד מהילדים שלי שיהיה בריא נולד, אז אני מחכה בחוץ, ופתאום אתה רואה, נכנסים ככה כמרקחה, הרבה רופאים נכנסים, יוצאים, נכנסים, כזאת המולה יוצאת. אחר כך הבנתי למפריע שהיה ניסים גדולים. שבועיים אחרי זה הילד היה צריך להישאר בבית חולים. לא יודע, עוד מה היה בדיוק אני לא יודע, אבל היה ניסים גדולים. אומר הסבא מכלן, כשבן אדם נמצא ליד חדר שהרופאים נכנסים שם, והוא רואה נגיד אח או אחות, שמגיע, הולך ככה בנחת, בשלווה, תופס ביד איזה תחבושת,
ונכנס ויוצא בשלווה. גם אם אתה לא יודע מי נמצא בפנים, אתה לא צריך להיות חכם גדול. תבין שהפציינט שנמצא בפנים, יש לו איזה, כנראה איזה פצע ברגל, חובשים לו ביד, ותכף הוא יצא וילך לביתו, לחיים טובים ולשלום. אומר, אבל אם אתה נמצא, ואתה רואה שפתאום מגיעים עם בלון חמצן, מגיעים טיפול נמרץ, מגיע זה, מה קרה, שמשמור. גם אם אני לא נמצא בפנים, תבין לבד שהמצב בפנים קשה מאוד. הוא אומר, תראה מה זה, מה העונש, עד כמה התורה החמירה בעונש הזה של מצורע. בדד ישב, מחוץ למחנה מושבו, גדיו יהיו פרועים, ראשו פרוע, תמה תמה יקרא, כל מי שיתקרב אליו, גם אם הוא תמה מתאומה אחרת, מתאומת מת, אל תתקרב אליי, אל תתקרב, אני תמת ממת, לא משנה, אתה יותר טוב ממני, אבי אבות התאומה, סבא של התאומה, תממת, לא, אל תתקרב אליי, אני לבד, הוא בדד. תראה כמה התורה החמירה בתאומת מת יותר ממה שהחמירה בדברים אחרים. אומר, מהדברים החיצוניים האלו, אז תבין עד כמה עמוק בפנים הפגם הזה של הפגם של הדיבור מגיע. תבין עד כמה זה עמוק פנימה, ומזה האדם ידע להשכיל כמה הקדושה של הדיבור מקדש את הדיבור, ואז ממילא זה כנגד זה עשה אלוקים, שאדם ישמור על הדיבור שלו, על כוח הדיבור, ואז אדם יקדש את הכוח של הדיבור, אז אדם יכול לזכות לדברים גדולים מאוד. אני אסיים בסיפור שקראתי, פרסם נראה לי בחודש האחרון, היה אברך בירושלים, אני לא אומר את זה, זה דבר שהוא קשה מאוד, אבל סתם, תשמעו, תראו מה כוח של דיבור. אברך שהיה נשוי למעלה מ-10 שנים, וחיכה לפרי בטן. הוא מספר שהוא הלך לאחד מגדולי הדור, הוא לא סיפר מי, ואמר לו, יש בגמרא במסכת שבועות בדף י"ח, הגמרא אומרת שמי שמבדיל במוצאי שבת על יין, אז זוכה לבנים זכרים. ככה הגמרא אומרת. אז הוא הלך לאחד מגדולי הדור, ואמר לו, הרב, אני מקפיד להבדיל כל שבת, לעשות הבדלה על יין. כן, יין לא מיץ ולא... יין, אורגינל. ואני מחכה למעלה מ-10 שנים. למה? כתוב בגמרא, זה לא זה סתם, זה המצאה. נו, אז הרב אמר לו, מי אמר לך שההבדלה שלך בכלל הבדלה? הפשט? אז הרב אמר לו, הבדלה זה מי ששמר על השבת, אז עכשיו הוא עושה הבדלה, זה המבדיל בין קודש לחול. אבל אם אתה לא עושה, אם השמירת שבת שלך היא לא שמירה, אז גם ההבדלה שלך היא לא הבדלה. אז הסגולה לא תופסת. אז אמר לו הרב, נו, אני באמת, אני שומר שבת. אז הוא אמר לו, תדע לך ששמירת שבת חזקה, זה אדם צריך לשמור מאוד על קדושת הדיבור בשבת. אז הוא אמר, הביא לו זוהר בפרשת קדושים, שאימא של רבי שמעון בר יוחאי הייתה מדברת דברי החול בשבת, אז רבי שמעון בר יוחאי היה אומר לגער בה, אימא, שבת היום. אז הוא אומר, אתה רואה מה זה שבת? רבי שמעון בר יוחאי החמיר מאוד בדיבור, שאדם צריך לשמור על קדושת הדיבור בשבת. אז הוא אמר, הביא לו עוד, העריך לו בזה. אז הוא אמר, האברך קיבל על עצמו קבלה קשה מאוד, אבל היה שווה לו, שהוא לא מדבר דברי חול בשבת. הוא מדבר רק דברי תורה בשבת. ונולדו לו בן ובת, אחרי למעלה מ-10 שנים שלא נולדו לו ילדים. קיבל על עצמו קדושת הדיבור. תראו מה אדם יכול לפעול, אדם פשוט, קדושת הדיבור. אז נכון, אני לא אומר לאף אחד להתחיל בתענית דיבור, למה השבוע הבא יהיה פה אקשן, וכל אחד יגיד לבית, יגיע לבית, אשתו תגיד לו, מה? נהיית לי פה, השקבעק, אתה לא מדבר איתי, מה יש לך? אתה צריך כדור ופתלגין? כן, אבל בכל אופן, לא להקטין, אבל יש קדושת הדיבור. לא לדבר דברי חולין של מקח וממכר, כמה זה עולה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, ביום מוצא, אני את זה, אני אלך, אני אעשה. זה פשוט, זה דברים לא חסידות. זה הלכה. למצוא חפצך ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. אני אלך, אני אסע, אני אעשה, אני אקנה, אני אתקן את זה, אני אפוצץ את זה, אני... זה דיבורי חול שאסור. סתם, אתה רוצה לספר מה שהיה, מה אכלת, מה טיילת? זה שיחת חולין. זה בסדר, אבל דברי החול שאסורים, זה אדם, לפחות ייקח את החיזוק הזה, והקדוש ברוך הוא יקבל לרצון את השמירת השבת שלנו, ואת הקדושה של הדיבור הזה, ואז הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ברצון. אם הפה שלנו נקי, אז התפילות יעברו דרך צינור נקי, אז הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע של קדושה וטהרה, וימלא משאלות ליבנו לטובה לעבודתו יתברך, אמן. אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר,